לכולם, כאן פרו גיימינג, והיום אני הולך להראות לכם איך מכינים טפו צ'יפס. זה משהו מאוד קשה להכין, אז בואו נתחיל. אוקיי, אני אתחיל להכין את זה. אז אנחנו מתחילים בתפוח אדמה. אז אני אוציא קודם כל קולף מהמגירה, שאני אקלוף אותו. איפה הוא? אוקיי, רגע, אני אעצור שנייה, אני אביא את הקולף. אוקיי, הבאתי את הקולף, ואנחנו נחזור אליכם כבר. אני אקלף את התפוח אדמה ואז נחזור אליכם. ביי ביי. אוקיי, אז אחרי שגזרנו, קילפנו את התפוח אדמה, אנחנו עושים אותו. אני אנסה חתיכה אחת כזאת ועוד כמה חתיכות כאלו, כי אני חושב שזה יעבוד פחות עם החתיכה העבה יותר, שהיא תהיה עם סכין. רק רגע. עכשיו אנחנו נחתוך אותו. אני אנסה כמה דק שאני יכול, כמה שיותר. זה לא כל כך הולך. נשמור את החתיכה. סרטון. טפו צ'יפס. טוב, אז זה לא כל כך עובד לנו עם זה, אז נעבור לקולפן. אוקיי, תראו, זה יוצא חתיכה דקה, אבל אני עושה את זה בתנור, אז זה אמור לצאת קראנצ'י. יופי, אנחנו נמשיך. מפגנים את הפוצ'יפס? לא אכפת לי. זה מתחיל קשה, שהתפוח אדמה מתחיל להיות גדול מדי. סליחה, פשוט שאני מראה לכם, כי אין לי מעמד לפלאפון, אז קשה לי יותר להראות ולחתוך ביחד. אני אנסה משהו, עוד משהו אחרון חביב. זה אפילו יותר גבוה ויותר טוב. אני אנסה שלא. טוב, לא משנה, תראו מה אני אגיד. העיקר שתראו אותי חותך. ושוב לא רואים. רגע, אני אקרא את זה יותר עליי. יופי. סליחה אם הסרטון לא יוצא יותר מדי איכותי מבחינת דברים, צילום כמו מצלמה או כל דבר אחר, מעמד למצלמה. פשוט זה לא אמור לצאת הכי טוב, כי זה גם ניסיון ראשון שלי להכין את זה. נמשיך מהצד הזה. ואני חושב שאת זה אנחנו נחתוך לשתי חתיכות, כי זה יוצא קשה מדי. אוקיי, אז חתכתי מה שיצא לי ואנחנו ממשיכים. אולי אנחנו נעצור כאן, אני אוציא אולי סיר קטנצ'יק כדי לבדוק אם אפשר לטגן את זה בצורה טובה. אוקיי, אני חושב שכאן יש לנו מספיק תפוחי אדמה, אולי אפילו כמה חתיכות יותר. אז עכשיו יש לנו מספיק חתיכות. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשים קצת שמן על הגז ונתחיל לטגן את זה. אבל נטגן חלק, כי אני רוצה לראות איך זה יוצא. אז אני כבר חוזר אליכם, אני מטגן. לא מטגן, מכין את הדברים. אז אני כולי התלכלכתי מהשמן וגם על הבגדים. לא נורא, אנחנו ממשיכים. שמתי שמן, אני עכשיו מחכה שזה יתקרר, ובואו נסדר את התפוח אדמה בצלחת כדי שזה יהיה לנו מסודר. יאללה, אז הנה צלחת חד פעמי, ואנחנו שמים את זה לצלחת חד פעמי. ניקח את כל תפוחי האדמה
אני חושב שנחתכתי, לא נורא. מה אתה עושה? לא לגעת, ליזי. מה אתה עושה? אני עושה טפו צ'יפס. בוא גם. אני מכין לך. טוב? אז אני אחזור אליכם שהשמן יהיה רותח. ביי. לא, זה של נני, אוקיי, אז השמן יש רותח, שניים, זהו זה. ואנחנו שמים את החתיכה שהכי נראית כמו טפו צ'יפס. יש לנו שם את זה השן, אנחנו צריכים לקחת בזריזות מזלג. תבדקי מתחת למיטה של ליאן. אוקיי. זה כבר מתחיל להתבשל מהר, עשית מה שאמרתי? כי האש על חום גבוהה. תגיד לי אם אתה אמיתי. קודם כל מנמיכים. אוקיי. ותקי, עשי לך סיר שתוכל לקחת את הציפסים. זה נהיה סופק. אז, אוקיי, בואו נראה. נראה לי שזה מוכן. זה מה שיצא. אני לא חושב שזה מוכן, אולי בגלל שהאש הייתה גבוהה אז הוא נשרף טיפה. ואתה צריך גם לייבש אותו. אוקיי. אני עוזרת לך, מה טוב, תודה, תודה. למה אותי? אז זה מה שיצא לנו. רגע. ניסיון ראשון. לא מוצלח כל כך. לא, תעביר את זה לגז הנמוך. בואו ניתם. אני בשש שניות. לא, אין לי, יש לי רק שתיים. אין. לא, זה אחד לליאן, ליאן לא קיבלה אתמול. פחות או יותר? תעבור את הכל. נראה לי נעשה גם ניסוי בתנור. תביא את הקטן הזה. אוקיי, אז אני החלטתי שאני אעשה אותם בתנור כי בזה לא יוצא כל כך טוב. אוקיי, אז הכנתי את הכל על התבנית. זה יספיק לנו בינתיים. אולי אני אמשיך את זה בסיר כי זה יצא גם טוב, אבל אני רוצה גם לעשות עוד ניסיון בזה. נוציא את זה מפה. ונוציא את זה. נשים את זה מתחת. אוקיי. עכשיו נחמם את התנור על 200 מעלות. נראה לי בזה נצטרך טיפה עזרה, כי לא רשום פה. אמא, את יכולה לעזור לי רגע? מעלות בתנור? אני לא יודע איך לשים. אני אכתב בבית הזה. ועל מה להפיל את זה? אוקיי, אז עד שהתנור מתחמם אני אחזור אליכם. בינתיים אני אכין עוד טיפה דברים. אולי יהיה לי עוד מקום לתפוח אדמה. ביי ביי. אוקיי, אז התנור התחמם מספיק לדעתי. אני עכשיו אכניס אותם לתנור ואני אחזור אליכם שזה יהיה מוכן. אוקיי. כפי שאתם רואים זה כבר בתוך התנור וזה זוהר. זה בינתיים. אני אחזור אליכם עוד 5 עד 10 דקות. ביי ביי. אז סיימנו את הבישול של שתיהם. פה יש לנו מהתנור יצא קראנצ'י כזה, וגם במחבת אותו דבר. אבל לדעתי במחבת יצא יותר טוב, כי בתנור זה טיפה נשרף. אתם רואים פה? הוא עדיין רך כזה. אז זהו, למדנו איך להכין צ'יפס. בסרטון הבא שלנו על ההכנה של משהו יהיה איך להכין במבה, ויהיה גם סרטון אחריו אולי. אז אני צריך רעיונות לסרטון שאחרי הבמבה. תיתנו לי רעיונות ותירשמו לערוץ לעוד סרטונים כאלו, ותיתנו לייק. אם נגיע ל-20 לייקים אז אני אעשה עוד סרטון על הבמבה. 20 זה לא מספר גדול לבקש. יאללה ביי.